Du machst, damit es einfach kein Geld direkt. Da kannst du jetzt gar nicht blinken, das ist gut. Was kommt? הפעולות הראשון כמו זאת, הבהירות האלה, כמו זאת עכשיו, בהירה בהירה או כמו זאת, רק עכשיו בקור, את הדין שלהם. אפשר לראות את הצבע, כן? הנה תראה את זכר, נראה. תסתכל על תראה את זכר, בקרוב. רואה את ההבדל בינו בין הפעולות. זה מעט לא שלי, כן, צלם אותו. אולי נראה את המנכ"ל, אני כבר לוקח לנו הרבה כבר לחפש את ההמצאות, כי יש מנכ"ל אחת כמובן להרבה מאוד דברים. כך שהנקודה הצהובה על הגב שלה, זה לא נקודה טבעית, זה נקודה שאנחנו מסיימים אותה. כי הזכרתי לכם שלנו, הנה תראו, יש מלכת פה, לא כל כך נמשיך הלאה. כמעט תמיד הרגשי מחמותה להתאבד שעת עם ביצה, כלומר כשיוצרת יש סביבה עיגול של גבורים. תפלות בה, מהכל שאתה מאכיל אותה כל הזמן, תראו, ברגע שתעצור, עיגול של גבורים ירוק סביבה. תראו, כל הזמן יש סביבה עיגול של גבורים, תראו את זה יפה. תראו, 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 תראו